משרתי מילואים יקרים, אתם פונים אליי המון על איזה קמפיין שרץ בפייסבוק, בעיקר בזירה הממומנת, על אופציה של לקחת את הכסף של ההחזר האישי, הזוגי, המשולב ואפילו המנטלי למערך הלוחם שראינו אז, ולהפוך אותו לכסף נזיל שמגיע ישירות לחשבון העובר ושב שלכם עם איזושהי גזירת קופון של 30-40%. הנה כל מה שאתם צריכים לדעת על הנושא, ועל דעתי שככל הנראה האירוע הזה הולך להסתבך מאוד בקרוב. וחשוב רגע להבין איך הדבר הזה עובד. בגדול אנחנו רואים שאותן חברות מציעות בעצם בדיקה למה שאתם זכאים, ומשם מציעים אופציה לקחת את הכסף הזה, להגיש קבלות, אני לא יודע אם פיקטיביות או לא, לקרן הסיוע, שמשם אתם בעצם מקבלים את הכסף אחרי גזירת קופון מסוימת, אמרנו באזור 30-40%. הדבר הראשון שאני עדיין לא יודע אם באמת מישהו הצליח לקבל ככה את הכסף חזרה, מכמות הפרסומים שאני רואה, ואני רואה הרבה, כנראה שהתשובה היא כן. הדבר השני שחשוב שתדעו, זה שיש סיכוי לא רע בכלל שקרן הסיוע פתאום יבינו שמדובר פה באירוע שהוא לא כל כך תקין, יעצרו אותו, ואולי אפילו יבקשו את הכסף בחזרה, גם מהם, אבל בעיקר מכם. תזכרו שבסוף הכסף הזה מיועד לדברים מסוימים בעיתוי מסוים. בשביל הדוגמה, ההחזר האישי, הזוגי והמשולב מיועד עבורכם, עבור בני ובנות הזוג שלכם, והמשפחה שלכם, הכוונה הילדים. זה לא כסף שאמור להגיע בגדול לעובר ושב באופן נקי, אלא כסף שאתם אמורים ללכת לעשות איתו משהו בשבילכם, כמו מסאז', ספא, סדנאות, ליוויים וטיפולים, והכסף אחרי שמימשתם את האירוע הזה, באמת חוזר לחשבון העובר ושב. מהצד השני, דוגמה כמו ההחזר המנטלי, ההשתתפות בעלויות טיפולים נפשיים, ה-80% או 240 שקלים שאתם כנראה מכירים, יש הרבה חבר'ה שלא באמת צריכים את הנושא הזה. ועדיין, אני ממליץ לכם להתרחק מהאירוע כמו מאש. ראינו כבר בשנה שעברה שיש אנשים שהשתמשו בשובר החופשה כדי לצאת איתו לחול, ומה שקרה בפועל, הם היו צריכים להחזיר את הכסף, ויתר הזכויות שלהם נשללו. אז אני כן אומר, תעשו את הדברים בצורה שהיא מסודרת, למקום הרלוונטי והמאושר, ואם אתם לא סגורים על מי, יש את הקובץ שנמצא אצלי בפרופיל, ואני כאן פה זמין לכל שאלה, כדי שאני אוכל להכווין אתכם לפחות למה אפשר לנצל. אני כאן להזכיר שההחזר האישי 1,500 שקלים, הזוגי 1,500 שקלים, וההשתתפות בעלויות סיוע נפשי למערך הלוחם שעשה 120 ימי מילואים מתחילת המלחמה ועד סוף 25, מסתיימים השנה. אם אתם רוצים ללכת לאותם גורמים ולקבל את הכסף ישירות לעובר ושב, זה שלכם, אבל אל תאמרו שלא הזהרתי אתכם מראש.